תדמיין בית המקדש, כדור אור גדול. תראה את ההיכל עומד כאן ניסה, כולו משיש, ושמכאן נשלחת הברכה לכל העולם. אתה מאמין שאתה תיכנס פה יום אחד לבית המקדש השלישי? אנחנו רוצים להתפלל, להשתחוות, להקריב קורבנות. ואם יהיו בדרך הרוגים? היית שואלת אותו דבר על הקמת המדינה? אז מה אתה עושה עם הכיפה? בסדר, פתיר. גם מבנה הלא נכון במקום הלא נכון. דינו להתפרק. זה יכול להיגמר בדם. בוא תסתכל על זה בצד השני. אם נצליח, אנחנו הראשונים מזה 2,000 שנה שמקריבים קורבן בהר הבית. אני איפה שאמרת לי, אני באזור, אבל אני לא רואה את ה... לא רואה בית. את המסע שלי לתוך החבורה הסגורה של נאמני הר הבית אני מתחיל בירושלים. היום מתקיים כאן אירוע שיא בלוח השנה של הנאמנים, תרגול קורבן הפסח למרגלות הר הבית, המקום שעליו הם מבקשים לבנות את בית המקדש השלישי. האיש שהכניס אותי פנימה הוא רפאל מוריס, מנהיג הפלג האקטיביסטי והלוחמני ביותר בקרב הנאמנים. אתם קוראים לכם חוזרים לה? אנחנו חוזרים לה. אוקיי. יש משהו שנקרא מטה ארגוני המקדש, שזה בעצם איזשהו גוף שמאחד... זהו, אני תמיד ידעתי נאמני הר הבית, הייתי בטוח שזה חבורה אחת, מסתבר שיש... יש המון חבורות. המון? המון חבורות. עם פוליטיקות. יהודים בכל זאת, יהודים זה יהודים, אין מה לעשות. כמה קבוצות יש? יש, תלוי איך אתה סופר אותם, יש כמה עשרות. כל אחד יש לו את הניואנסים שלו, מה שיותר חשוב לו, הדרך, הכיוון... מה הכי חשוב לכם? בית מקדש. כשאתה מתקרב להר, יש איזו תחושה מיוחדת? יש תחושה מיוחדת. למיין שבמקום הכיפה יש לך פה את בית המקדש. אז אני הולך ואני מדבר, אני רואה את הכיפה, וכבר בראש אני מריץ הלאה, מה יהיה פה? אני מקווה כבר מחר בבוקר, אבל בעצם מה החזון שלי למקום הזה? של בית המקדש. של כל עם ישראל, במקום ללכת לכותל, מגיעים להר הבית, לבית המקדש. אבל זה יש לך בעיה קטנה. בסדר, פתיר. כדי שהחזון יתגשם צריך... לדרוס את כל זה, או...? כן. גם כן. את אל-אקצה, גם לגמרי, את כיפת... לגמרי, כן. אתה לא יכול לשים שני מוקדי שליטה דתית באותו מקום. כי יש פה מלחמת דת בסוף. וזה או בית מקדש או מסגד. אתה לא, לא יכול... אבל לך יש רעיון בטח, אתה אני, בתוך אם, זה. אם אני הייתי היום ראש ממשלה, כן. אז כן, אני אומר, תשמעו, יש לכם ככה וככה זמן להתפנות, להישאר פה מבחינתי זה לא יכול להיות. יאללה, התקדמנו? בדיוק. שלום, מה קורה? תודה, קרוב אצלך. שלום לך, שמשון. פעל, אתה יכול רק להכיר אותי שאני לא אהיה... כן, זה חיים ברוש. היי חיים, נעים מאוד, אני רוני. ואתם מאותה קבוצה או...? כולנו קבוצה אחת, מה זה? יש פה את היהודים ואת המוסלמים שם. בינתיים. ואתה? היי, אני רוני, נעים מאוד. בכל התנועות. גם בעיקר חוזרים להר, אבל... כל מה שיעביר את המזרח התיכון ויביא את הגאולה, אני שם. שיעביר את המזרח התיכון? אני רוצה את הגאולה. אם זה יעביר את המזרח התיכון, לא מעניין. רפאל, אנחנו עושים... עזבו, לא מעניין אותי עושים צילומים, אני חייב שיהיה עבודה. אני לא אפריע. בסדר? נאמני הר הבית מאמינים שעד שיניחו את הלבנה הראשונה של בית המקדש, הם צריכים להתאמן יום ולילה על העבודה בו. היום הם מתרגלים את הקרבת קורבן הפסח על כל מרכיביו. יש כאן כבש, מזבח, כהנים, כל מה שצריך. בעצם יהיה לנו פה שני תנורים, אחד פה, אחד שם. אז פה זה יהיה התנור? כן, כן, זה התנור. ואתם תכניסו את הגדי חי לתוכו? לא, הוא נכנס אחרי שחיטה, אחרי הפשטה. אתם שוחטים אותו? כן. ואז הוא נכנס לפה, בעצם יהיה לנו פה אחד, פה אחד. הוא נכנס עם מקל ככה כמו של שווארמה, של חזיר. יהיה פה איזשהו תרגול של הכהנים. הרבה אנשים הולכים להגיע, נכון? אנחנו מקווים. אם בסוף באמת הכל ילך לפי התוכנית? סליחה, כשהכל ילך לפי התוכנית ובית המקדש יקום פה, בסוף אנחנו יושבים פה על חבית של אבקת שריפה. אתה מוכן להיות זה שידליק? כן.
כן, אם אני חושב שזה מה ש... זה הזמן הנכון, אז כן, אני מוכן להיות זה שיעדיף. בכל מחיר? אם זה מה שיעזור, אז כן. מלחמת העצמאות, כן. לגמרי, מלחמת העצמאות השנייה. מלחמת העצמאות שתיים. לגמרי. אני חושב שזה מה שיקרה, וזה בלתי נמנע שזה יקרה בסופו של דבר. לא כי אנחנו רוצים את זה, כי הם לא מוכנים להתפשר. יהודה. שלום, אני רוני קובן, אני עיתונאי. אה, כן, כן. נעים מאוד. אני יכול להחליף איתך כמה מילים? תנסי. אתה מבטיקי השבט, אתה מסתכל על החבר'ה הצעירים האלה ומתרגש? בוודאי. בוודאי, אני כל הזמן מתרגש. אני התחלתי את האירוע הזה כאירוע בעצם כמעט מחתרתי. מחתרתי, אתה אומר זה. כמעט. זו הייתה קבוצה קטנה של מפה לאוזן, היו 20 איש, משהו. אז עשינו את זה, כמו שאומרים. לפני 15 שנה עשיתם את זה 20 איש במחתרת, ועכשיו... אני אומר, ברוך השם, גרף של גידול והעמקת התודעה. את הגרף הזה אתה רואה גם בעלייה להר הבית עצמה. ואתה מאמין שבימי חייך עוד... המטרה הגדולה תוגשם? אני אזכה לראות עוד ניסים ונפלאות שלא חשבנו עליהם. כן, האם זה ממש בניית המקדש, או אולי בניית המזבח. אתה יודע שלבנות את המזבח אפשר גם בשטח הפתוח של היום. אין משהו שמפריע. כי יש שם עניין, יש שם מסגד. אה, כן. אה, זה. אתה יודע שאני עצמי הייתי מעורב ביוזמה כזאת לפני שנים קדמוניות, מה שנקרא. לפוצץ את המסגד. כן, אבל... אבל בסוף... לכלות הכל זאת לא אופציה. בסוף חזרתם בכם. אני לא רוצה להגיד חזרנו בנו, אני לא רוצה להתחרט, כי עדיין זה המבנה הלא נכון במקום הלא נכון. זאת אומרת, דינו להתפרק. המסגד. אבל סביר שהוא יתפרק במעשה מדינה. ככה ראוי. הרי כל מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים בדרכים הארוכות. מתוך תקווה שבסוף זה גם יהיה רצון של ההנהגה. פה זה שטח סטרילי גם ככה, לא מגיעים לפה. השחיטה תהיה פה, אנחנו נקפל את זה למעלה. יש צלם של האירוע עצמו. בסדר? שבעצם זה הכל משודר בלייב. כל התקשורת. האירוע מתחיל שם, בסדר? כשהצלם משם, יש שם צלם של השידור חי, יבוא לפה, זה אומר, רק שהוא מתמקם פה, אנחנו מתחילים את השחיטה, בסדר? פה יש את השחיטה, את ההפשטה ואת הצליעה. אנחנו נמצאים כאן, למרגלות הר בית השם. כמה עשרות מטרים מאתר השחיטה בגן הסמוך, התרחש פולחן הפסח. בהתחלה הנאומים, אחר כך סביב המזבח המאולתר שעל הבמה, ינהלו הכהנים את הטקס עצמו, ממש כמו בבית המקדש. תגיד, מה זה הקומקומים הקטנים האלה? מזריקים ונדלקים. שמה עושים? מה הם ה... הם שמים את הדם, זה עובר מיד ליד, ואת הדם הזה מזים על המזבח. מה שתורק כלפי מעלה זה בעצם התחתית, זה בעצם הפוך. זה נועד שלא יהיה אפשר להניח אותו על הארץ מעלה. אתם צריכים להחזיק ביד כדי שהדם לא יקרוש. אז פה יהיה הדם של הכבש? הוא יהיה תרגול של הדם, לא דם באמת. תרגול של הדם? מה זאת אומרת? יהיה מים אדומים, זה לא דם. אה, מים אדומים? וזה תשמע בית המקדש, היה דם. זה קורה? זה כבר שוחטים? כן, כן, לך לאזור השחיטה, זה מתחיל. בקהל מאות רבות של אנשים, רבנים, אישי ציבור, המון משפחות. כולם כאן מתגודדים לקראת הטקס שיתחיל בשחיטה שתועבר בשידור חי מאתר השחיטה אל המסכים הגדולים שליד הבמה. אני מחכה, ברגע שיש לי שידור, אני מתחיל. הלו, כן, אתם קולטים שם את השידור? יש שידור, תודה, תפנו פה את ה... זה הצלם שלנו, הוא צריך להיות בפנים. אורי, אורי, אורי! תודה, התחלנו. ילד, החוצה. רבותיי, תסתכלו על המסך. באזור השחיטה מתבצעת השחיטה, באופן אמיתי כרגע מתבצעת שם שחיטת כבש, כמו שקורה את הרבה פעמים, ובסוף הערב גם יוכלו לקבל. רבותיי, את הכבש צריך להפשיט. איך מפשיטים כבש? קצת עדיון. לא מגיל אותך כל העשר? מגיעים זה לא המילה. אני קצת מכריך את עצמי. כשהשחיטה נגמרת, האיברים הפנימיים של הכבש נשלחים לבמה. הכהנים מזים את הדם המזויף, מברכים את הקהל. רפאל וחבריו צולים את הכבש בתנור,
ומחלקים לכל מי שבא ביס מהקורבן. קורבן פסח ולהודות לקדוש ברוך הוא בביאת המשיח ובבניין המקדש במהרה בימינו אמן. רפאל? היי, זה רוני, מה קורה? מה שלומך? כמה ימים אחרי טקס השחיטה הגדול אני נוסע לפגוש את רפאל בביתו שבמאחז אחיה שבשומרון. רגע, אתם ליד יישוב הדעת או ליד אש קודש? זאת אומרת, אם הגעתם לכיוון יישוב הדעת, תהיה לכם פגיעה ימינה. אנחנו רואים את העמדה של החיילים עכשיו. תמשיכו טיפה למעלה ותמשיכו שמאלה. אה, אוקיי. חי הנסיעה, מצאת את המקום סבבה? זה, תשמע, זה די חור, חור יפה, אבל... מרכז הארץ, לא מרכז. מרכז הארץ. זה הבית? זה הבית פה. בעצם פה זה יישוב לא חוקי. אה, מאחז לא חוקי? סוג של מאחז. זה לא מאחז כמו שמדמיינים, צריף ובקתה, אבל כן, זה יישוב שאנחנו פה עובדים, מפתחים את המקום. כמה משפחות גרות פה? נכון להיום 55 משפחות. וכולם כאן בקטע של בית המקדש השלישי? הרוב, רוב מוחלט כן. ובוא, תרגיש בבית. זה הזולה? זה הזולה, כן. זה הסלון. אתה יודע, ראיתי אותך בפעולה של זבח הפסח, כל השחיטה שם, ואני מודה שזה היה נראה לי קצת משונה, אולי אפילו הזוי. תמיד מי שרץ קדימה ושואף רחוק הוא יראה משוגע. אבל אני חושב שזה הרבה יותר, זה המסירות, שאתה עושה משהו גם אם לא יאהבו אותך. אני לא עושה משהו כדי שיאהבו אותי. אני עושה משהו כי הוא נכון. אני אעשה כל מאמץ כדי בסופו של דבר להביא את המדינה הזאת למקום המתוקן, לחזון הרחוק שלי. בסדר? זה לבנות את בית המקדש. תשאל את היהודי הממוצע ברחוב, האם אתה רוצה שבית המקדש? חכן. יהודי הממוצע, היה סקר גם במעריב, אם אני זוכר, 70% הוא בעד לבנות בית מקדש. אבל אם תשאל אותו, אתה רוצה מלחמת עולם שלישית? בסדר, אז אני אומר, רגע, אז אני אומר, אני בונה פה פירמידה. בוא נתחיל עם מה שאנחנו מסכימים, האם אתה רוצה את החזון הזה? בסדר, בוא נתפוס את ה... ניקח את החזון הזה ונהפוך אותו למציאות. השינויים מגיעים מקומץ, כמעט בכל דבר. לפני... הסוציאציה הראשונה שעולה לי של קומץ יכול לעשות שינוי זה יגאל עמיר. זה נחמד להציג את זה ככה, אבל זה לא נכון. יש גם קומץ אחר איזה שעשה שינויים. לא, זה לא נחמד בכלל, אני רק אומר, זה... לא, כי זה הקיצון, בסדר, זה המקרה הקיצון, גם שלא עשה כזה שינוי דרמטי, עושה מעשה דרמטי, אבל השינוי לא היה דרמטי בסוף. מה, איך אתה מסתכל על האקט שלו? אני לא יודע, אני לא הייתי שם. אני, מה שאני יודע על יגאל עמיר וכל התקופה הזאת בעצם, אתה יודע, זה היה ממש תקופה שנולדתי פחות או יותר. לא יודע, זה יש המון תיאוריות, קונספירציה, והוא כן עשה והוא לא עשה, ומה היה, ומה היה המצב המדיני, ומה... אני באמת ובתמים לא יודע אם זה הדבר הנכון או לא נכון. האם אני אגנה אותו? אני לא אגנה אותו, כי אני לא הייתי שם. אתה אומר שיש נסיבות שבהן זה לגיטימי לרצוח ראש ממשלה? אני אמנע משפיכות דמים כמה שאני יכול. האם זה הדבר הנכון או לא נכון? אני לא יודע. נראה לי שאתה יודע. אני לא יודע אם זה הדבר הנכון או לא נכון. אתה רק לא רוצה להגיד. לא, אני לא יודע. אני באמת אומר, אני לא יודע. אבל אם מסתכלים נגיד על חוק מול הלכה, כן? אז מי קובע יותר? החוק? חוק. ההלכה, סליחה. ברור, פשוט לי ש... זה בדיוק מה הנקודה שלי. בסדר, זה, אם אתה ממקד את זה לשם. האם אנחנו מדינה יהודית, דבר ראשון, ואחר כך דמוקרטית? או שאנחנו מדינה דמוקרטית עם רוב יהודי? אני אומר בדיוק הפוך, אני רוצה מדינה יהודית ודמוקרטית. זאת אומרת, איפה שאני יכול להכניס דמוקרטיה ביהדות, מצוין. דמוקרטית כשאפשר, אתה מתכוון. כן. זאת אומרת, פשוט לי שליהודי שגר פה יש יותר זכויות ממי שלא יהודי. קודם מדינה יהודית, ואחר כך מדינה דמוקרטית. וההלכה היהודית אומרת שצריך להקים בית מקדש. כן. טוב, כשמדברים איתך כמה דקות, אז הכל באמת נעשה מאוד ברור. הלו? ציפורה? היי, זה רוני. כן, אני נמצא פה... אני איפה שאמרת לי, אני באזור, אבל אני לא רואה את ה... לא רואה בית. אני ליד... בלומנצוויג. אנחנו בירושלים, בחלק התחתון של הר הזיתים שגובל בשכונת רס אל עמוד. אוקיי. כאן בבית שנמצא ממש בתוך בית הקברות, גרה ציפורה פילץ שביחד עם אחיותיה מובילה את תנועת נשים למען בית המקדש.
שלום. שלום, ברוך הבא. כן. היי, אני רוני. נעים מאוד. ציפורה, שלום. היי. תכיר, זאת אחותי יעל. נעים מאוד. ברוך הבא לבית. תודה רבה. האמת, היה קצת מסובך למצוא, כי אין אותו... זאת אומרת, אין אותו בווייז. לא, זה קצת בעייתי. אנחנו גרים בהר הזיתים, אין לנו כתובת ממש מוגדרת. זה על דרך יריחו, אבל אין ממש כתובת, כי זה בכניסה לבית העלמין של הר הזיתים. והשכנים פה, לא? שקטים מאוד. מאוד מאוד שקטים. אתה יכול להרעיש כמה שאתה רוצה, לא מפריע לאף אחד. אף אחד לא מתעורר. אבל צדיקים, אנחנו ממש מאחורי... מנחם בגין פה, מאחורי ה... בגין פה? בגין פה, מאחורי הבית שלי, אליעזר בן יהודה, רבנים גדולים. יש לי שכנים... ממש צדיקים. זה קצת, בחירה קצת... מעניינת. כן. לא, לא בחרנו דווקא את בית העלמין, אבל בחרנו את מה שרואים מהחלון שלנו. זה מה שאנחנו רואים מהחלון, גם של המטבח. בוא, פה תראה, מהמטבח. אני לא יודעת איפה אתה, גר. אני בתל אביב. בתל אביב. אז אתה, אני מניחה שיש לך נוף של בתים או... גינה מהבית שלי רואים. גינה, יש עצים. כן. כאן, בחלון, אתה רואה את כיפת הסלע? וזהו, אני כל הזמן מכינה ארוחת צהריים, שוטפת כלים, וזה הנוף שאני רואה כל יום, מול המקום הכי קדוש בעולם. 24 שעות. לא לשכוח ולהתחבר. כן, כן. כל הזמן להיות מחוברים אליהם. מי ששחי אותו, מי שגר ליד הים, חי את הים פה. מי שגר ליד הר הבית, מחובר להר הבית. כן, אתה לא יכול לשכוח, זאת אומרת, הדברים יכולים להישכח במהלך היום, ופה... אני רואה, אבל אם את שוכחת, יש לך גם... כן, אנחנו אוהבי שרשרות ותכשיטים. פה רואים את הכותל, שזה עבר, לעומת העתיד, הבניין המקדש. זאת אומרת, זה עניין של מהפך במחשבה, פשוט לסובב את הגלגל, ואנחנו במקום אחר. כיום רוב האנשים, אני קרוב לכותל, בחגים, הכל עמוס, השבעה בכותל, הכל בכותל, אבל זה אנחנו למטה, אנחנו מבחוץ. השאיפה זה להיות פה. להיות בפנים. כן, בפנים. וואו, כמה מיטות. כמה ילדים יש לך, ציפורה? לי ברוך השם עשרה. עשרה ילדים? עשרה ילדים, וואו, כן. וואו, שיהיו בריאים. אבל בוא תראה, זה, תחשוב, חדר שינה של ילדים, שהנוף זה הנוף. מול העיר, מול החדש והישן. עכשיו זה מהר הבית, ותכף גם יהיה מפה. אני שומעת פה חמש פעמים ביום על הוואקבר, ובחודש האחרון ראיתי מכאן אלפי מוסלמים שעולים להר הבית כל ערב. כן, בשמונה וחצי ככה, עד עשר, היה פקקים גדולים מאוד. ומה זה עשה לך? זה לא מתסכל או מכעיס? אני צריכה לדמיין שאותם אלפי מוסלמים שעולים יהיו עולי רגלים יהודים שעולים לבית המקדש וגם כל העולם. אני רואה כמה זה מרגש אתכם, והייתי שמח אם הייתם יכולות ללמד אותי איך אני יכול קצת יותר לחוות את החוויה, כי אני לא חווה את אותה התרגשות שאתן חוות. כן, תדמיין, דבר ראשון, אור. אור גדול. אור, ירושלים, אור של עולם. זה מקום מאיר מאוד. תעצום עדיין ותתחיל לדמיין. תתחיל לדמיין שאתה מרגיש... עם הפנים אלייך או עם הפנים ל... תסתכל על המקום. תסתכל על המקום. תפנה את המבט שלך לשם, ותדמיין מה בית המקדש הוא בשביל כל העולם. זה איזשהו השראת. שכינה בגלוי. אז פה תראה איזשהו, כביכול איזשהו כדור אור גדול. תראה את ההיכל עומד כאן, ניסה. כולו משיש, מזהב. ושמכאן נשלחת הברכה לכל העולם. ברכה של שלום, של שכינה, של חיבור. זה המקום. ראית משהו? ראית מה? הרגשת משהו? ניסיתי לדמיין, אבל אז פתחתי את העיניים וראיתי את ה... זה לא שאני אגיד לך, אני לא רואה את המציאות. השאלה מה אני רוצה להכתיב למציאות. מה אני רוצה שיקרה במציאות, אוקיי? ומה יהיה עם חילונים כמוני בבית המקדש? מצוין, למה לא? למה יש בעיה? לא, צריך להתאהר, צריך לעבור איזשהו שלבים מסוימים. כן, כל יש דבר כזה שכשעולים לבית המקדש, צריכים להיות טהורים. אז דווקא במקום בהר הזיתים היה כאן טקס מאוד גדול שנקרא שריפת פרה אדומה. שריפת? פרה אדומה. פרה אדומה? פרה אדומה. זה לא אדום, כמו שאתה חושב היום. בתורה אדום פרה זה... פרה כמו פרה? פרה, אבל בצבע חום. קצת יותר אדום. חמרה כזה. חמרה כזה חום. ששורפים אותה?
שכאן, ממש רחוק מהבית שלי, היה אזור שהיו שורפים את הפרה, היו מכניסים את האפר למים, מים טהורים, ומזים על הבן אדם, והוא הופך להיות טהור. כדי לעלות בטהרה לכל השטר של הר הבית ובית המקדש, אנחנו צריכים את הפרה האדומה. אז בלי פרה אדומה אין בית מקדש? כמובן. ציבור, הטקס של קורבן פסח היה אצלך, הראשון או השני, איזה... ממש... בשלב הזה כבר הרגשתי שאני הולך לאיבוד בתוך כל ההתקסים והמונחים המקצועיים, והחלטתי שהגיע הזמן לנסוע למקום עצמו, להר הבית. אני קובע בכניסה להר עם אברהם בלוך מארגון כפות המנעול, זה הפלג שעוסק בהדרכת יהודים על ההר. אברהם הוא כוכב רשת שמעודד בסרטוני היוטיוב שלו יהודים לעלות בהמוניהם להר. נעלה להר הבית מתוך מצוות דרישת מקדש בכל הזדמנות אפשרית. אחד שיודע איך לעקוף באלגנטיות כל איסור וכל מכשלה בירוקרטית בדרך להר. מפה זה להר הבית? מפה יש כאן את הכניסה לכותל, כאן בצד ימין מוסתרת קצת הכניסה להר הבית. אנחנו נעקוף את התיירים. מה זאת אומרת? יש תור אחד לתיירים ותור שני למה? יהודים. עכשיו, מה בגדול אסור לעשות? אסור להתפלל, להשתחוות, אסור להוציא שום דבר, אסור לקטוף עלים, אסור... אסור לקטוף עלים? אסור לקטוף עלים. כתבת פעם כבר למרות זה? מה, בשושו כזה? כל מיני, אתה הולך, פתאום אתה נתלה על משהו, אתה נופל. וככה אתה לוקח עלה? וככה אתה לוקח עלה, אתה נופל על הרצפה וככה אתה מוציא... אפר. אבל מה, אם אתה תשתחווה, אז מה, יתנפלו עליך, יעצרו אותך? כן. זאת אומרת, איך אתה מתפלל בלי לעשות רעש? כמו שאני מדבר איתך עכשיו, בלי להזיז את השפתיים, שמוע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בלי להזיז את השפתיים? בלי להזיז את השפתיים. תנסה לעשות... שמוע ישראל, אדוני... רואים את השפתיים? כן, רואים את השפתיים. שמוע ישראל, כמו ישראל, אדוני... לחייך? נסה לחייך, יופי. לא, תרפה, תרפה את השפתיים. אוקיי. ככה. שמוע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. טוב, צריך להתאמן מול המראה. צריך להתאמן. אימונים של שנים. טוב, ניכנס? ניכנס, נתקדם. חברים, ברוכים הבאים כולם, נסתיים החג. אנחנו מוכנים, הבאים הפקידו את הנשק, רכנו את הרכב. לענייננו, חברים, אנחנו עולים להר הבית, מלווים על ידי שוטרים, להקפיד על הכללים. אחד, לא מתפללים בשטח הר, לא משתחווים, לא משתתחים ולא עושים דבר שהוא פולחן דתי. המצב שלנו הוא מצב רגיש כרגע, זה חג של חג הרמדאן. שאלות? תגיד, בן כמה אתה? 23. וכמה פעמים היית כבר על הרבה? לי זה פעם ראשונה, כמה? מאות. במשך מאות שנים יהודים. כשאנחנו ממש בכניסה להר הבית, עוצרים אותנו השוטרים. כולם כאן מכירים את אברהם, אבל המצלמה שלנו מלחיצה אותם. זה רואה אחד הקצינים הטובים. אסור לכלי תקשורת לצלם על ההר, והרמדאן הוא תקופה לחוצה במיוחד. תגיד, אבל מה, אני רואה יש המון הבטחה מסביב. הבטחה יש תמיד. אברהם איתם כאן להסביר לנו. הר הבית זה המקום הכי מאובטח. אנשים מפחדים להגיע להר הבית. אתם לא מבינים, הר הבית זה המקום הכי מאובטח שיש במדינת ישראל. בואו אתם יכולים להיכנס, אז תתקדמו בבקשה לקבוצה. בסופו של דבר אנחנו מצליחים להיכנס להר עם מצלמת תיירים וכמה פלאפונים. בינתיים הקבוצה שלנו כבר רצה קדימה, השוטרים מריצים אותנו כדי שנצטרף אליהם. נכנסנו עכשיו אל הר הבית. כמו לנו נמצא הר הבית המקודש. וואו. מבנה עם הכיפה המזהרת, זה... כיפת הסלע. כיפת הסלע, זה המבנה שנמצא על מקום המקדש. כן. בעבר רק המבנה של אל-אקצה המסגד, עכשיו כל הר הבית... אז מה נגיד ממש היית רוצה לעשות עכשיו, אתה לא יכול? אם עכשיו היית נותן לי 10 שניות של חסד, מה שנקרא, אני משתחווה. משתחווה למה? לכיפת הסלע? זה לא לכיפת הסלע, לכיוון מקום המקדש. אנחנו רוצים להתפלל, להשתחוות, להקריב קורבנות, תיתנו לנו את זה, אז... וואו, מספר המאבטחים שלנו רק הולך וגדל. כן, זה בעיה, זה בעיה. אתה עשית איזה הכנות היום בבוקר לפני? ודאי, התאבלתי.
במקווה? טבלתי במקווה. כי אני לא טבלתי. זאת בעיה רצינית. צריך לטבול במקווה. במקווה, אוקיי. או במקווה, או במעיין, או בים. אבל העניין של הפרה האדומה, אני לא ראיתי לא פרה אדומה ולא תיזו עלינו כלום. לכן אנחנו בעצם לא נכנסים אל מקום המקדש. אל מקום המקדש אנחנו יכולים להיכנס רק אחרי התארות מאפר פרה אדומה. אנחנו צריכים להתאר לגמרי. אבל איפה? יש פרה אדומה? אין פרה אדומה. עכשיו דואגים... אני שמעתי ש... מה ששמעת זה עזרת השם. בעזרת השם. זה קורה, אה? זה קורה. בעזרת השם עוד... 5 שנים כבר נוכל להיכנס. אבל היא כבר נולדה. קדמו בבקשה, תמשיכו בבקשה. לא נרחיב על זה. רק שנייה אחת, בואו נעמוד כאן. שנייה אחת. תעקפו אותם. לעקוב. תעקפו, גיא. לא. המקום הזה זה שער המזרח. זה מקום שעליו נאמר, לא יקל אדם ראשו כנגד שער המזרח, שהוא מכוון כנגד בית קודשי הקודש. פה אתה רוצה שזה יהיה? כאן במקום... אני אסביר לך גם איך זה ייראה. סוף השביל בערך. מתחילה עזרת נשים. היא ממשיכה קלה אמה, שהמקדש נמצא בערך בגובה של פי 2 הזה, קצת יותר. אז מה אתה עושה עם הכיפה? נעביר אותה. הדבר הזה נבנה לשמור על מקום המקדש. קבוצה מחכה לנו שם, בואו נתקדם, תהיו עם הקבוצה. השוטרים מסביב שומרים שנשאר בדבוקה אחת וכל הזמן נמשיך ללכת. מאחוריהם שומרי הוואקף מצלמים אותנו ואת שאר חברי הקבוצה, מוודאים שאף אחד כאן לא יעבור על הסטטוס קוו. אני, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אתה חושש. יהודי חושש לומר שמע ישראל. אתה אמרת לי לפני שאסור. כי זה אסור. היו... הרב שפרן, הרב דוד ליאור. כבוד הרב, אני מבקש, תוכלי הליכה, תמשיך להגיד את הדברים שלך, כי אנחנו צריכים לראות עוד קבוצה למטה. תן לי עוד 3 דקות. אני לא יכול 3 דקות, אני מבקש. אני באמצע דבר, אתה משתתן לי את הדברים. את הדברים החשובים, תגיד אותם זריז. זה הרב יואל אליצור. תגידים לחבר'ה, המשכנו? יאללה, בואו. הרב אליצור, אני יכול לשאול אותך שאלה? אתה מאמין שאתה תיכנס פה יום אחד לבית המקדש השלישי? כן. כן, אבל אני יודע שזה תלוי בנו. אי אפשר לשבת ולחכות ולהתפלל שיקרה משהו מהשמיים, זה לא קורה. אז מה אתם יכולים לעשות? שאלו את הרבי ביקורת, איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? אז הוא אמר, התשובה היא, הוא נמצא בכל מקום שנותנים לו להיכנס. וגם כאן זה ככה, הוא אמר, בכל מקום שנותנים לו להיכנס, כל צורה שנותנים לו להיכנס. אומרים, אל תתפלל, לא נתפלל. אומרים, תלכו שניים, נלך שניים, אחד אחד, נלך אחד אחד. הולכים עם 5 אנשי וואקף מקיפים עם כל בר אחד, נלך עם 5. נתקדם לאט לאט, נעשה מה שאפשר, והשיטה הזאת הוכיחה את עצמה. סיפוח זוחל קוראים לזה. כן, התקדמות. סיפוח זוחל. סליחה. אברהם, למה אנחנו הולכים אחורה? אנחנו הולכים עכשיו למגר, כי אנחנו יוצאים מהר הבית. יוצאים, זהו, נגמר? כבוד למקום המקדש, כן. בסיור בהר הבית אני ממשיך לתרגול נוסף שמארגן את המדרשה לידע המקדש, הפעם בטיילת ארמון הנציב. מרדכי, נעים מאוד, אני רוני. רוני, עוד רגע, הכל תקבל, בסדר? אתם בונים את בית המקדש? נכון, עכשיו בונים את הדגם. כאן יש כהנים ויש גדיים, אבל האטרקציה המרכזית עבור הילדים לפחות היא מקדש להרכבה. הדור הבא של הנאמנים בונה כאן בית מקדש, ממש מול הר הבית. בעזרת השם, נבנה. את יודעת איפה זה? איפה אני שם את זה? זה מאיפה? שים פה, מתחת. בוא תתחיל מפה. מה זה? שיבנה בית המקדש במהרה בימינו! אורח הכבוד באירוע, חבר הכנסת יהודה גליק. לפני 4 שנים הוא נורה על ידי פעיל של הג'יהאד האיסלאמי, כשיצא מכנס של הקרן למורשת הר הבית. רק בנס הוא נותר בחיים, מאז גליק הולך לכל מקום עם מאבטח. זה יותר חשוב ממני. אמנם גם לי יש ראש נחושתי זהבי, אבל
זה יותר משמעותי. התחלנו לעלות להר הבית לפני 30 שנה, אני התחלתי לעלות, היו 100 בשנה. השנה אנחנו נגיע ל-50,000 בשנה. 50,000? יהודים יעלו להר הבית בשנה הזאת. שנה שעברה היו 30,000. והמספרים האלה הולכים לגדולים. ותזכר מה הקטע? כל הזמן אמרו לנו, מה אתה תשפוך דם, מלחמת עולם. ככל שמגיעים יותר יהודים להר הבית, יותר שקט. ומה המטרה של אירוע כזה עם הילדים כדי... האירוע הזה כדי... להתנחל בלבבות. כדי לעורר את התודעה. ראיתי אותם ממש בונים לבנה אחרי לבנה. נכון, לעורר את התודעה. שאנחנו לא מסתפקים. אנחנו רוצים משהו הרבה יותר גדול. לאנשים חילונים שרואים את הטקס הזה, זה נראה קצת משונה. זה הכל עניין של הרגל. אני הייתי השבוע באירוע מחריד, אתה לא תאמין. מחריד, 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 מחריד. אני לא תאמין. לקחו תינוק, 8 ימים, הפשיטו אותו, ולקחו סכין, אני לא רוצה להגיד לך מה עשו לו. באמת? למה החילונים לא נבלים מזה? שמע, אני כשעשו את זה לבן שלי נבלתי. בסדר, ואף על פי כן עשו את זה. אז מה זאת אומרת? אם מתרגלים, זה נכון. ומה השלב הבא אחרי השלב הזה? בית המקדש השלישי זה בשלב הזה או בשלב הבא? תשמע, עכשיו אנחנו בתהליך שבו העולם מכיר בירושלים. השלב הבא הוא שכולם יעלו ויכירו בזה, שזה המהות, שזה נקודת החיבור. אתה יודע כמה פעמים הבטיחו לנו שיבואו יהודים להר הבית, יהיה מלחמת עולם שלישית. אני מקשיב לך, אבל מה שמדהים הוא עד כמה הסיפור שלך, במובן מסוים, מוכיח את ההפך. הרי אתה באת עם רצון טוב, עם כוונות טוב, עם האיש המיוחד שהוא אתה, וקיבלת כמה, 4 כדורים? החמוד שלי, זה היסטוריה, ברוך השם. כמה, אתה יודע, אבל איך... קיבלת, נכון? נו, איך זה חישל אדם אותי? אדם שלך נשפך. אוי, באמת, תפסיק. תראה, לפני שהוקמה מדינת ישראל, נהרגו בשואה 6 מיליון יהודים. מאז שהוקמה מדינת ישראל, נהרגו 30,000 יהודים. עכשיו, אם אתה מסתכל על ה-30,000, אם הייתי פוגש אותך ב-1948-49, הייתי אומר לך, תשמע, שווה כל המדינה הזאת? תראה כמה נשפך דם. כשאנחנו רואים את האלטרנטיבה הזה, 6 מיליון, אז אנחנו יודעים, אף דם לא שווה. ברוך, לא שווה שישפך. כל דם הוא יקר וחשוב. אבל כשאני רואה את האלטרנטיבה, ברור לי, אם אנחנו נברח משם, המקום יהפוך להיות מרכז של טרור. אם אנחנו לא נברח משם, נהיה נחושים, המקום יהפוך להיות מרכז עולמי של שמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא שלום. שמע, איזה אנרגיות. כן. כל האנרגיות שיש לי זה משם. באמת? כן, זה מכל האנרגיות. אתה מרגיש את זה גם עכשיו? כל הזמן. זה דומה למה? תראה, אני אגיד לך, כשאני נמצא בהר הבית, כן. זה דומה, זה המקום שעושים אהבה עם הקדוש ברוך הוא. זה חוויה של לעשות אהבה. אתה עוד בחור צעיר, אתה עוד לא יודע בדיוק מה זה, אבל יש חוויה שאתה פשוט עושה, אתה מתגעגע לאהוב שלך. כשאתה עושה עם אהבה עם אישה, הרבה פעמים מיד אחרי זה כבר עובר לך. כשאתה עושה עם הקדוש ברוך הוא, אתה ממשיך לחבק אותו ולהגיד לו, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. אתה מלטף אותו, מלטף אותך. הרגשת את הליטוף, את הליטופים? לגמרי, לגמרי, לגמרי. באתי לגני, אחותי קלה, ראיתי מורי עם בשרי, אכלתי ירי עם דבשי, שתיתי עיני עם חלבי. תעשו גם אתם. זאת האהבה הכי גדולה. ובדיוק כמו גליק, כולם כאן חיים ונושמים את בית המקדש. נראה שכל תרגול, כל טקס, כל אירוע, רק מחזקים אצלם את התחושה שהחזון הזה הוא מטרה אפשרית לגמרי. עד כדי כך אפשרית שיש כבר תוכניות ויש גם ארכיטקט ששוקד כבר 8 שנים במימון הנאמנים ומטעמם על הכנת שרטוטים ומפות לירושלים של בית המקדש השלישי. שלום. אהלן. יורם? מה נשמע, רוני? נעים מאוד. נעים מאוד גם לי. וואו. בוא כנס. אז ככה זה נראה. זה בית המקדש השלישי. מבט מהר הזיתים. אנחנו בעצם נמצאים אל מול החזית המזרחית. אתה רואה את הצ'ופצ'יק הקטן הזה? כן. זה מדרשת פרה אדומה. פה ישרפו את הפרה האדומה. הפרה האדומה. אם אנחנו מסתכלים טוב, הגבולות של העיר העתיקה הם בעצם אלה, וזה הר הבית. מה שאנחנו רואים בירוק, אנחנו קוראים לזה שדרת הפרפר. שדרת הפרפר כי היא נראית כמו פרפר, וזה בעצם הגוף שלה, ויש לה שתי כנפיים. מה זה בעצם אומר? שאנחנו רוצים להעביר את כל הקירייה ואת כל גבעת רם, הכוונה את כל משרדי הממשלה, להעביר אותם לעבר שדרת הפרפר. אז גם הכנסת תעבור ליד בית המקדש? נכון. הקירייה, התכוונת הקירייה בתל אביב? כל הקירייה בתל אביב תעבור לכאן. מעניין. לא יהיה שום נוכחות פוליטית מחוץ לירושלים, ולא תהיה נוכחות פוליטית ברמה הגבוהה ביותר, אלא בתוך שדרת הפרפר. מה שאנחנו מייצרים זה ירושלים רבתי, שכוללת את רמאללה אל-בירה בצפון,
את כל גוש עציון, בית לחם, בית סחו ובית ג'אלה בדרום. הכל מסתפח לירושלים. ואחד הדברים החשובים והגדולים הוא, כמו שהתונה יצרה את פיראוס בתור נמל בבית שלה, כיוון שהיא הייתה עיר הררית, אז ככה אנחנו נסלול דרך של 45 קילומטר לישות שנקראת ירושלים הימית. ירושלים הימית, כמו שאתה רואה פה, היא בעצם המנהטן החדש של ישראל. אשדוד בעצם תהפוך לירושלים הימית. ירושלים הימית, מה שאתה קורא, והיא תהיה מנהטן. נכון. אשדוד ומנהטן, אני מאוד אוהב את אשדוד, אבל מנהטן היא לא, אז... נכון. אבל היא תהיה מנהטן. היא תהיה. אנחנו הולכים לייבש... על הים, אתם תייבשו את הים, הבנתי, כי אשדוד קטנה. כן, פה יהיו כל הבורסות, הבנקים וחברות הביטוח. למה? כי עדיין אנחנו רוצים לייצר איזשהו הבדל בין קודש לחול. Mm-hmm. שאתם לא היינו רוצים בשדת הפרפר לראות בורסה. לא, חסוך עלינה. כל הערבים של רמאללה ואל בירה ו... יש שתי אופציות מאוד מעניינות. כן. אחד מהם זה פינוי פיצוי, והשנייה זה גיור. חלק גדול מתוך ערביי ישראל היום הם בעצם יהודים לשעבר. וכל מי שירגיש קרוב לרעיון היהודי... פשוט יתגייר. כן, לא, אנחנו נזמין אותו. כן, זה נקרא בן ונגה, כלומר, ברוך הבא. ברוך הבא להפוך להיות לחלק מתוך המשימה של עם מסוים שיש לו תפקיד, שהוא תפקיד אוניברסלי. השמורה הזאת היא כאן, אני חייבת להתקיים ללא גמגום וללא ויתורים. אז אין לה מקום באמת לאנשים שהם לא יהודים בתוכה. בוודאי שיש. יש. בתנאי שהם יהיו נאמנים לרעיון היהודי. הבנתי. אני חוזר לעיר העתיקה למפגש חשאי של רפאל מוריס ואנשי ארגון חוזרים להר. עכשיו הם כבר מתכננים להתקדם מהתרגול לדבר האמיתי, לעקוף את המשטרה, להעלות גדי להר הבית ולשחוט אותו ממש ליד כיפת הסלע. בעצם יש לנו כמה נקודות איקסים ברובע היהודי, שם בתים, מרפסות, חצרות של אנשים ששם יהיו גדיים. יש לנו בכוננות כהן עם בידי כהונה, יש לנו בכוננות צוות שמוכן להעביר את המזבח ממכון המקדש למקום המזבח, שזה בערך פה. דרך הטוקמנים עושים שידורים חיים לפייסבוק. יש כמה תרחישים שיכולים לקרות, זה יכול להיות כמו שנה שעברה, שבאו אלינו ערב מראש עם צווי מעצר, יכול להיות הרחקות מנהליות. זה יכול להגיע למעצרים מנהליים, אנחנו לא יודעים לאיפה הם יגיעו. אם עוצרים אותנו רק על החזקת גדי לא חוקי. כמה כבשים אתם מתכוונים להכניס? רוצים להכניס? כמה שיותר. אז עכשיו הכבשים כבר פה, בתוך העיר העתיקה? עוד לא. זה מבצע נפרד? זה מבצע נפרד. איך מכניסים אותם בתוך העיר העתיקה? לא חסר דברים, קרטון, ארגז, תיק, שקית. וכמה בלשים הולכים להיות? עשרות. מישהו פה נעצר פעם? בטח. צריך לשאול אם יש מישהו שלא נעצר פעם. מאמין, אזור ה-60, 70. זה קרה פעם? הצלחתם להיכנס? לא, זה לא קרה. התקרבנו מאוד מאוד לשערים. היה פעם שלא היו שוטרים בשער, פשוט הבן אדם פחד להיכנס כי היה מלא ערבים והוא היה לבד. זה יכול להיגמר בדם, זה יכול להיגמר... בוא תסתכל על זה בצד השני. אם נצליח, אנחנו הראשונים מזה 2,000 שנה שמקריבים קורבן בהר הבית. כל אחד צריך טיפה למסור את הנפש של עם ישראל כדי להביא את הגאולה בסופו של דבר. אתה לא יכול לשבת בבית ולהגיד, יום אחד זה יקרה. ואם אנחנו נדכא או נרצח בדרך לדבר הזה, שנדכא על זה, ולא סתם כי אנחנו ברחוב בדרך לעשות קניות, והיום זה יותר סביר שתמות מזה. טוב, אז זה המכשיר, אתה לוקח אותו, זה מספר שהם לא יודעים עליו עדיין, המשטרה. אנחנו נדבר איתך דרכו, דרך טוקמלים שלנו. אז אי אפשר לאתר את זה? תראה, עד שהם קולטים מה המספר, לוקח להם קצת זמן, אחרי שהם קלטו את המספר או את הטלפון, אז הם יודעים לעלות עליו. לפני זה הם פחות... מי זה הם? המשטרה, השב"כ, אמצעים אחרים. כן, אני אתקשר אליך. בבוקר שלפני ליל הסדר, אני מגיע לירושלים כדי להתלוות למבצע. העיר מלאה בשוטרים במדים וגם בבלשים על אזרחי. יאיר שמנהל את המבצע מהחמל מצלצל אליי לטוקמן שנתן לי ושולח אותי לפגוש את מתתיהו. הוא נבחר להיות הראשון שינסה להגיע עם גדי להר הבית. אהלן. אהלן. כשאני מוצא את מתתיהו, אני מגלה שהבלשים גילו אותו לפניי, והם עומדים 20 מטר ממנו ומשגיחים עליו. שחררתי, הלכתי לאיבוד פה בסמטה. בסדר, זה... מכירים את הסיטואציה הזאת, זה קורה לא מעט. אתה נראה נרגש, מתתיהו. היום הגדול הגיע, מקריבים את הקורבן בעזרת השם. בן כמה אתה? 17.
אמא יודעת שאתה פה עכשיו? כן, בטח. ואבא? בטח. אז מה אתם יכולים לעשות עכשיו? עכשיו מקווים ללכת, לנסות להיכנס להר הבית, ו... מה שהשם ירצה זה מה שיהיה. להיכנס עם מה? עם כבד, גדי. להקריב אותו. זאת השם, יש שוחט, יש מזבח שמחכה לנו. ברגע שנוכל, רק נביא אותם, נשחט. אתה מבין שמה שאתה רוצה לעשות זה עבירה על החוק? יש פה גם מלא שוטרים סביבנו. אז אולי זה הזמן להתחרט ולסגת? מה זה הזמן לסגת? להסתער קדימה, ללכת על המצוות. בסוף מה יהיה, זה לא שליטה שלנו. השם צווה אותנו לעשות כמה שיותר. בסוף, מה שיהיה, יהיה. מה שיהיה זה מה שהשם ירצה. מתתיהו הולך להביא את הגדי מדירת המסתור. השוטרים מתמקמים ומחכים. בינתיים מגיעים חבריו מחוזרים להר כדי להסיק את הבלשים ולהסיח את דעתם. מה נשמע חבר'ה? בוא תעמוד רגע, תדבר. למה אתה נוגע? אתה לא דיברת איתי. משתמע, תלו לי תעודות זאת. רגע, שנייה, חכה, אנחנו רוצים לקרוא את המספר. אני רוצה לשמור את התעודת שוטר שלך בטלפון, אתה לא מצלם את התעודה שלך. אני רוצה לשמור את המספר, איך אני אתבע אותך? עידן, בנון אחד... אפשר בבקשה שלך גם? כן, כן. אז בכבוד, תראה לי. הוציאו לו כולם, חבר'ה, הוציאו לו תעודות, שיראה. כולם הוציאו תעודות. הנה, גם אין לו עלמדים, תסתכל. בזמן שצוות ההסחה מתאמץ לעצבן את השוטרים ששומרים מצידם על קור רוח מרשים, מגיח פתאום מאחור מתתיהו עם הגדי שלו. רגוע, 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 אוקיי, אני אסביר לך למעלה, אבל אני יכול לדחות את החובה הזאת, בסדר? ולמה אנחנו נדבר, בסדר? שלושה בלשים עליו, אחד על הגדי, בבקשה. תודה, חג שמח, תזכה עוד להקריב את המשחקים. עוד לשמח. רצרו אותם ברגע שהם יצאו. את מתתיהו עצרו. אתה הצליח כבר להוציא אבל גדי, נכון? כן, הוא הוציא אותו מהבית ואז עצרו אותו ליד הדלת של הבית. למה? הוא התקרב פסיעה אחת להר הבית, מה שנקרא. לא יותר מפסיעה אחת. יאיר מציע שחבור לרפאל שכבר יש לו רקורד מרשים בהברחת גדיים. רפאל יוביל עכשיו ניסיון נוסף לשחוט גדי על ההר. זה שידור חי בפייסבוק. זה שידור חי. יופי, זה לראות את היעילות שלכם כשאתם מול יהודים, אה? איפה אתם נגד הערבים, חבורה של הפסים? רפאל נעצר, נחקר ושוחרר אחרי שעתיים. ברחבי העיר נעצרו לפניו ואחריו יתר הפעילים שלו. בסוף היה ידוע מראש, אבל הפרובוקציה הזאת העסיקה עשרות שוטרים מודאגים במשך שעות ארוכות. ילדותית וחסרת תוחלת ככל שתהיה, נשבה ממנה רוח מחתרתית, רוח שמחזירה אותי אל זקן השבט, מי שהיה מראשוני הנאמנים וממקימי המחתרת ההיא, יהודה עציון. בפעם האחרונה שהתראינו זה היה ערב פסח. בתרגול. כן, בתרגול של... לקורבן, כן. תרגול של רפאל והחבר'ה שלו. צילמנו אותם מנסים להבריח גדיים להר הבית. מה אתה חושב נגיד על זה? כאשר הולכים עם גדי ומתקרבים להר הבית, א', אתה יודע שאתה תתפס עם הגדי, ולכן זה הכל סוג של הצגה. סוג של
משחקי תופסת עם המשטרה פחות מעניין אותי. אתה אומר, אם כבר לעצבן את המשטרה או להיכנס לאימות, אז לעשות את זה בשביל משהו אמיתי, לא סמלי. אם כבר להתאמת, אז לפוצץ את כיפת הסלע, לא... רגע אחד לפני שאמרת את המשפט האחרון, רציתי להגיד לך, זה סיכום שלך, אבל הוא די גיוני. אבל כשהוספת לפוצץ, אז כאילו שאני עוד מחזיק בעניין הפיצוץ. אז כיוון שהתשובה היא לא, זאת אומרת, אני לא סבור שזה תפקידה של קבוצה קטנה, מצומצמת בציבור. היית בין אלה שחשבו, אולי היו הכי קרובים שהיו, לפוצץ את כיפת הסלע? זה מכעיס אותך כשקוראים לך טרוריסט? או שזה מדויק? תראה, יש אנשים שנאבקים בזה ומנסים למצוא כל מיני הגדרות עוקפות, אבל אני בעניין הזה מוכן לזרום עם השואל. זאת אומרת, אם בשבילך אני טרוריסט, זה בסדר גם לי. ומה שהיה שם זה לא טרור? מה שהיה שם זה הבנה, הסכמה, בקרב חבורה מאוד קטנה, להכין תוכנית ולהכין אמצעים, ולקבור אותם באדמה. דהיינו... אמצעים לפוצץ את כיפת הסלע. כן. אוקיי. כן. דהיינו שיש מה שנקרא תוכנית מגירה, או אמצעים שמוכנים, נקרא לזה, ליום פקודה. אם זה היה תלוי בך, אז לא הייתה כיפה היום? אני יכול להגיד את זה בכותרת יותר יפה. אם זה היה תלוי בי, בכל הקשר, אז לא הייתה כיפה היום. כשהמטרה היא בית המקדש, אז מה המחיר שנראה לך ששווה לשלם, ומה המחיר שהוא גבוה מדי, או שאין מחיר גבוה מדי? שווה לשלם, או לא שווה לשלם. זה לא עניין מתמטי, זה לא עניין של מאזן של רווח והפסד. זה כן עניין של, כמעט הייתי אומר, שאיפת חיים. אם לא חתירה למלכות ישראל, בארץ ישראל, כשהמקדש והקדוש ברוך הוא איתנו ובתוכנו, אז למה אנחנו חיים, כן? למה זה רבקה אמרה, כן? למה זה אנוכי? אין טעם לחיים בכלל. אני הייתי על ההר, אני ראיתי את המספר ההולך וגובר של אנשים שעולים להר הבית. התרגולים שצילמנו. כל הדברים האלה הם נקודת התחלה? הדבר הכי... כי יש הרבה אנשים שכבר... אני חושב הדבר הכי נכון לומר על כל הדברים האלה, זה אולי יפתיע אותך, שהם לא גורמים אלא הם תוצאות. דברים מתקדמים, דברים משתנים, בהנחות, בהבנות של האנשים. אלה הם תוצאות של שינוי עמוק, שהוא כמעט הייתי אומר ברמת מי התהום, למטה, שקשה לראות אותו. אבל הוא מבעבע, הוא חי, הוא תוסס. ויום אחד הוא יעלה לשטח. ואני גם לא רוצה להכחיש שגם יהיו מחירים. ממי נצטרך להיפטר בדרך? מהתנגדויות למיניהם, בתוך עם ישראל, כפי שאתה מן הסתם שמעת על זה. לא כולם תמימי דעים איך להתייחס לאסלאם ששולט בהר הבית וגוזל אותו מפנינו. כך שיהיה צורך לנהל את הוויכוח הזה. והלוואי שננהל אותו, נגיד ככה, הכי ברוח טובה שאפשר מבלי לוותר על התוצאה. יכול להיות שבשוליים יהיו עימותים הכרחיים, ויכול להיות שנצטרך לעבור על החוק, והחוק הוא לא מקודש בעיניי, חוקי התורה מקודשים בעיניי. חוקי המדינה הם לא קודש קודשים, אבל הם נתון שצריך להתחשב בו. אוקיי. רגע לפני שאני מסיים את המסע, אני מצליח לאתר את הסוד הכי שמור של הנאמנים. הפרה האדומה הזו שבלעדיה אין בית מקדש. מתברר שזה עסק לא פשוט. לפי ההלכה, המועמדת צריכה להיוולד אדומה לגמרי, יותר משתי שערות בצבע אחר והיא פסולה. צריך לשמור עליה בצמר גפן עד גיל שנתיים, כדי שחלילה לא תפתח מום שיפסול אותה. ורק אז, אם הכל עובר חלק, אפשר לשרוף אותה. כל הפרויקט המורכב הזה נמסר על ידי הנאמנים בדיסקרטיות למגדל בקר מנוסה ברמת הגולן. זה האיש האחרון בשרשרת, האיש שיהנדס להם פרה אדומה. זה אתה האיש של הפרות? אני האיש של הפרות, כן. מה זה חבר שלך? תודה רבה, הבאת לי 2.5 טון? תודה רבה. מה זה, מה יש לו במסעית? זה מביא לי מזון לבקרות. אז איפה הם שם הפרות? כן, כן. אני יכול לסור איתך? כן.
אומרים עליך שיש לך פרות בכל מיני צבעים. זה מה שהביא אותנו לפה. אם אתה מבין על מה אני מדבר. כן, כן. יש אבל איזה הריון? יש, כן. אולי נבוא לשדה ויהיה עמד. באמת? הנה! וואו. בואי, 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 בואי. הן חשדניות. ואיפה זאת בהיריון? זאת היא הקרובה. איזה זאת? איזה זאת? רגע, הנה, היא מסתכלת עליך, 64. אה, זאת, הנפוחה. ממנה יתחיל הכל. יכול להיות. זאת הפרה שתסיים 2,000 שנות גלות. הלוואי. יש כהנים, יש תרגולות, יש לשכת פרוכת. כל מה שחסר זה שהיא תמליץ. אני מגדל בקר. בגלל. אני יודע לעשות, זהו. מה שיהיה, מה שיעשו אחר כך, זה אני לא יודע. אני אהיה עגלה, אני אגדל אותה. תגדל אותה עם השאר? מה? תגדל אותה. לא, אני אגדל אותה... אם תהיה עגלה מתאימה, אז אני אגדל אותה בתנאים מיוחדים. איך? זה התנאים שהם יקבעו. מה, במקום מבודד? במקום שתהיה שמירה עליה. הם שולחים לך תמיד הוראות מפורטות, מה הם רוצים, מה... לא נדבר על מה יותר, אנחנו בקשר ו... זה חצי מבצע צבאי, אתה יודע, זה קצת כמו, זה בשושו. הם רוצים אפילו שיהיה מצלמה עליה, שיכולו לראות. חבר'ה מ... כן, כן. לפעמים דברים סמויים מן העין, הם מצליחים יותר טוב. זה ככה בשקט פה, ברמת הגולן אצל מנחם. תשמע, הם ניסו לעשות זה הרבה במקומות אחרים, לא אצלי, לאו דווקא אצלי. ולא הצליחו. כן, אני מקווה שאני אביא להם ברכה. תעדכן אותנו, תגיד להם גם לנו, אם זה נקבה, שנדע. שנגיע לזה נראה. אבל זה יקרה בימי חיינו? אני מקווה. פרה אדומה? אני בתור איש מאמין מקווה. ובית מקדש, אתה מאמין? בטוח שיהיה. כל הדרכים, השבילים, הכבישים, השטחים, מובילים לירושלים. כל התפילות, הדמעות.